המשכן על ידי תרומות הוא בעייתי. מצד אחד קראנו בפרשת תרומה, כל איש אשר ידבנו ליבו. ואכן, מי שיש לו, מי שיכול, מי שידבנו ליבו, כל כך טוב לבנות את המשכן על בסיס רצון טוב, נכונות, של אלה שיתנו למשכן. אבל לא כולם יכולים. ואז למעשה, מבחינה אתית ומוסרית, אתה נותן כוח עצום ביד העשירים. ומה המקום של כולנו במשכן? דוגמה נוספת לתחום הזה הייתה בימי בית שני, כאשר הצדוקים טענו, יחיד מתנדב ומביא קורבן ציבור. כלומר, יש אפשרות להעניק ליחיד, לאדם עשיר כלשהו, שהוא זה שיממן את קורבן הציבור. זה מאוד מתאים לצדוקים העשירים, האליטה המקדשית. ומה איתנו? ולכן התורה מצווה בתחילת פרשת כי תישא, יש גם מנגנון נוסף. מחצית השקל. כל איש אשר מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. ומחצית השקל הזאת היא מחצית שקל שניתנת על ידי כל אחד, העשיר לו הרבה והדל לו ימית. אפשר לקרוא את זה בשפה של חובה, אבל אפשר לקרוא את זה גם באתיקה של הוגנות, של נגישות, של היחס של כל אחד ואחד אל בית המקדש, אל המשכן, שגם האנשים שאין להם, הם יהיו חלק, גם העשירים לא ירבו, גם הדלים לא ימעיטו, וביחד אנחנו נבנה כולנו את המשכן. גם אתיקה של נתינה צריכה להנחות אותנו בבניין המשכן.